ונעבור להרצאה הראשונה. המרצה הוא פרופסור ששון צחייק, איש המכון לכימיה באוניברסיטה העברית בירושלים. ב-1996 הוא ייסד את מרכז מינרווה לחקר כימיה קוונטית וחישובית על שם ליזה מייטנר, כמפעל משותף של האוניברסיטה העברית והטכניון, עמד בראשו ופיתח אותו במשך 20 שנה. פרופסור שחייק זכה בפרסים ובאותות הוקרה רבים בארץ ובעולם, ואציין רק את האחרון שבהם לפי שעה, מדליית זהב מטעם החברה הישראלית לכימיה שקיבל לפני כשנה על תרומותיו המהפכניות לתיאוריית הקשר הערכי ולביסוסן של תפיסות חדשות בקישוריות כימית ובתגובתיות כימית. מלבד הישגיו המדעיים בתחומים מגוונים של הכימיה, פרופסור שחייק ידוע בכישרונו המיוחד לתווך ידע מדעי לקהל הרחב באופן בהיר ונהיר, ואני בטוח שמיד נבחח בכך בפועל. כותרת הרצאתו, הטבלה המחזורית, איקון אוניברסלי, לידתה לפני 150 שנה והפופולריות שלה בספרות, באומנות ובמוזיקה. בבקשה. אני שמח להיות המרצה הראשון. כי לערבב אותי עם כל מדעי הרוח זה יהיה קצת מסובך, אז, אבל בכל זאת אני אנסה לגשר בין העולמות הללו. אז אני עומד לספר לכם על הטבלה המחזורית שהפכה לאייקון אוניברסלי לפני 150 שנה, הפופולריזציה בספרות, באמנות ובמוזיקה, וההרצאה מתחלקת לשלושה חלקים. הראשון זה הניצוץ הגאוני של דימיטרי מנדלב בלידת הטבלה המחזורית, אשר שמה את כל עולם החומר על כף יד אחת. הקטע הזה ילווה באנליזה, סיפורים, מיתולוגיות אודות מנדלב. בקטע השני אני אדבר על הפופולריזציה של הטבלה בספרו של פרימו לוי, Il Sistema Periodico. ואז אעבור לשימוש בטבלה המחזורית, באומנות ובמוזיקה. ובואו נתחיל עם הטבלה המחזורית. הרקע לבריאת הטבלה המחזורית על ידי מנדלב הם הוויכוחים הסוערים בין כימאים במחצית השנייה של המאה ה-19. אז מה שאתם רואים כאן זה מספר היסודות פר שנה, החל מהתגלית של לבואזיה שהגזים באטמוספירה הם חומרים. ואתם רואים כאן יש הרבה, יותר מדי יסודות, הכימאים חשים שגורשו מגן עדן לעולם, ומתחילים להתגעגע לעולם הפשוט של ארבעה יסודות, אדמה, אוויר, מים ואש. אבל הכימאים הם עם פרקטי, מרגע שההכרה מתגבשת שגן העדן הזה הלך לבלי שוב, התחליף הוא למצוא סדר וחוקים חדשים בים האינפורמציה. צעד גדול לעבר הסדר המיוחל נעשה על ידי ג'ון דלטון. ג'ון דלטון, שנראה בתמונה, טען שמסת החומר מופיעה במנות שלמות, קוונטים של חלקיקים אטומיים. הוא יצר שיטת חישוב של משקלים אטומיים, הוא הגדיר את הזהות הכימית של מולקולה כמקבץ של אטומים. מספר מדענים, אני עדיין מתרגל מספר מדענים כמו לורה, גרהרד וברטלו, קיבלו את ההשערה האטומית של דלטון, אחרים כמו הפיזיקאי ארנסט מאך והכימאים מרסלן ברטלו וז'אן בטיסט דומה דחו אותה. הקלקולוס של דלטון לא היה מושלם, הוא יצר יותר מדי ערכים שונים של משקלים אטומיים עבור אותו האטום. עד כדי כך שדומה הצהיר ב-1837, לו הייתי האדון הייתי מוחק את המילה אטום מהשפה המדעית, ולמזלנו הוא לא היה האדון. ואז הגיע הכנס בקרלסרואה ב-1860, זה היה הסימפוזיון הראשון לכימיה. במהלך הסימפוזיון הראה קניזרו,
על ידי שימוש בהשערה של איטלקי אחר בשם אבוגדרו, שניתן ליצור באופן שיטתי משקלים אטומיים המבוססים על סקאלה שבה מימן הוא בעל משקל יחידה. הוא הגדיר את המושג מול, הוא הגדיר את הנפח של המול, את הערכיות של האטום, כיחס בין המשקל האטומי למשקל שבו האטום מתחבר לאחרים, למשל עבור חמצן, המשקל האטומי זה 16, משקל החיבוריות הוא 8, אז הערכיות היא 2. והיא עד היום 2. הכינוס בקרלסרואה היה הזמן הנכון, וחיכה לאדם הנכון שיבצע את הסדר המיוחל של היסודות. האדם הנכון היה מנדלייב הצעיר, אתם רואים אותו כאן בתמונה, הוא היה אז פוסט-דוקטורנט של בונזן בהיידלברג, מעריץ גדול של ניוטון ומונח המסה שניוטון יצר. מנדלייב נוכח בקרלסרואה יחד עם חבר טוב בשם בורודין, שלימים יהיה מלחין מפורסם. הוא נפעם מהרצאתו המאפנטית של קניזרו, הוא השתמש בשיעור שלמד כדי לבצע מהפכה בכימיה. בואו נתחיל מי היה דימיטרי מנדלייב, ברקע אישי. דימיטרי מנדלייב נולד ב-1834 בטובולסק, אשר בסיביר לדימיטריאבנה קורנילייבה מנדלייבה ואיוון פבלוביץ' מנדלייב. לזוג היו בין 11-17 ילדים, תלוי איפה אתה קורא. אני מניח שיש כל כך הרבה, כבר לא סופרים. אז האב, שהיה מנהל בית ספר, נפטר משחפת ב-1847, ואז האם יסדה בית חרושת לזכוכית שהיה ברשות המשפחה וניהלה אותו לפרנסת המשפחה. לאחר מכן נשרף המפעל, והיא לוקחת את מנדלייב ואחותו ליזה, נוסעים בטרמפים מרחקים של 3,000 קילומטר באחד המקורות ו-14,000 מייל במקור אחר. קשה להעריך מה נכון. היא רצתה למצוא לבנה הצעיר חינוך מתאים, בסוף ב-1850 היא מצליחה לרשום אותו למכון הפדגוגי של סן פטרסבורג, ובאותה שנה היא וליזה נפטרות. זה ברור. זה ברור שאימו הייתה הדמות החשובה והמעצבת בחייו. והוא כותב בזיכרונותיו, תוך כדי ניהול המפעל, היא חינכה אותי במילותיה שלה, תקנה אותי באהבה, היא העניקה לי את שליחותי המדעית, היא עזבה את סיביר, השקיעה את כל כספה ודלדלה את שארית כוחותיה. על ערש מותה אמרה לי, היא מנעה מאשליות, השקעה בעבודה ולא במילים, חתור בסבלנות, אלא אלוהי והאמת המדעית, וזה מה שהוא עשה בשארית חייו. אני רוצה להגיד מספר מילים על חיי המשפחה של מנדלייב, הוא התחתן פעמיים, נולדו לו 6 ילדים, יש ספק רב שגירושיו מאשתו הראשונה היו חוקיים, את אשתו השנייה שנראית כאן בשני גילאים שונים, הוא נסע לאחר רומן סוער שערך למעלה מ-4 שנים, בהיותו בן 43, זה בערך התמונה של הגיל הזה, האזין מנדלייב לקונצ'רטו לפסנתר, הקיסר של בטהובן, אשר נוגן על ידי סטודנטית צעירה לאומנות בשם אנה איבנובנה פופובה. מנדלייב התאהב נואשות וחיזר אחרי אנה, הוא אפילו איים להתאבד אם היא לא תינשא לו, ובסוף בין 1881-2 היא נישאה לו. כן, נישואיו של מנדלייב ללא גירושין תקפים מאשתו הראשונה, וללא תקופת הסינון של 7 שנים שנדרשת על ידי הכנסייה האורתודוקסית, עוררה כעס ציבורי, ולפי מקורות עלתה למנדלייב בחברותו באקדמיה הרוסית, ונילי הזכירה שמשהו לא הסתדר למנדלייב עם המערכת סביבו. עוד מסופר שהאצילים התקנאו במנדלייב, ביקשו מעצר לאפשר להם לשאת יותר מאישה אחת. והצער הגיב, אנו מודיעים שמנדלייב נשוי לשתי נשים.
יש לנו הרבה אצילים, אבל רק מנדלייב אחד ויחיד. העוצמה שבה מנדלייב חיזר אחרי אנה מאפיינת את הכוח העצום שבו הוא חתר כדי לייסד את היסודות הכימיים. משהו על הקריירה ועל... זהו. משהו על הקריירה של מנדלייב. ב-1861, אחרי ההשתלמות בהיידלברג אצל בונזן, חוזר מנדלייב לאוניברסיטת סנט פטרסבורג. באותה שנה, תוך 60 יום, הוא מסיים ספר של 500 עמודים, כימיה אורגנית, וזהו הסממן לכוחו האינטלקטואלי המתפרץ. לספר הייתה השפעה רבה באירופה כבר עם פרסומו הראשוני. בין השנים 1866-1867 הוא עלה לדרגת פרופסור, וב-1868 הוא כתב שני כרכים של ספר אחר, עקרונות הכימיה או סנובי כימי, אותו כינה ילדי בתמצית אישיותי. כבר אז מפתח מנדלייב התנהגות אקסנטרית, מגדל שיער, אותו יקצץ פעם בשנה, ועם עיניו הכחולות השקוד ושערו הפרוע, הוא דמות היפנוטית ומורה מאוד פופולרי. ב-1890 הוא תומך בהתקוממות סטודנטים ומפוטר מהאוניברסיטה. ב-1893 הוא ממונה למנהל המשרד למשקלים ומידות, הוא מכניס לרוסיה את השיטה המטרית, הוא מייצר את החברה הרוסית לכימיה, את בית הזיקוק הראשון בבקו. ב-1906 כבר הוזכר, הוא היה מועמד לפרס נובל, אך מפסיד לצרפתי מועסה. השמועות טוענות שההפסד נבע מהאיבה שרכש לו ארהניוס, חבר הוועדה, שהיה בעל השפעה מאוד גדולה עליה. מנדלייב נפטר ב-1907 משפעת קשה, אשתו אנה קרא על קברו מספרו של ז'ול ורן, המסע לכותב הצפוני, מחווה ששיקף את הערצתה ואהבתה לבן זוגה החדשן. תלמידיו נשאו את הטבלה המחזורית בלוויה, הקיר שעל המשרד למידות ומשקלות הותר ב-1934 בגרסה האחרונה של הטבלה המחזורית, הוא הופך לגיבור רוסי, הוא מופיע על בולים, פסלים, בתחנות מטרו וכיוצא באלה. המוטיבציה של מנדלייב ליצור סדר בעולם הכימי נבע מאותו מורה. כבר ב-1861 הוא מבין שהסטודנטים מתקשים בכימיה כי המקצוע דורש שינון של עובדות ללא היגיון ברור. הוא אומר לעצמו, המבנה המדעי דורש תוכנית מסודרת. כאמור, ב-1868 הוא כותב את שני הכרכים של אוסנובי כימי, מתחיל לארגן את 65 היסודות הכימיים הידועים. מאותו מעריץ של ניוטון וקניזרו, הוא מתחיל להשתמש במשקל האטומי כגורם מסדר של היסודות, ועד מהרה הוא נוכח שיש צורך להשתמש גם בערכיות של היסוד ותכונות אחרות שלו. עכשיו, כדי להשיג את הסדר המיוחל, מנדלייב כותב את שמות היסודות על פיסות קרטון עם המשקל האטומי והערכיות שלהם. וכמו במשחק הקלפים סוליטר, הוא מנסה בכל הזדמנות לסדר את הקלפים כדי ליצור את הסדר המיוחל. בתחילת פברואר 1869 הוא מתכונן להרצות בפני יצרני גבינה על תהליך הייצור. הוא עסק בכל מיני דברים. הוא יושב בחדרו 3 ימים רצופים ללא שינה, מסדר את הקלפים, וכל פעם שהוא מבין משהו, ההבנה מתעתעת בו ומתפוגגת לה. הוא מקפץ ברוב כעס, כך הוא עשה תמיד כשהוא התרגז. מעוצם תסכולות שישותו נופל ראשו על השולחן והוא נרדם, ובחלומו נגלה לו הסדר המיוחל, והוא כותב בזיכרונותיו, הנה ראיתי בחלומי שולחן, ועליו כל היסודות מסודרים בסדר מופתי, מיד נאורותי וכתבתי הכל על פיסת נייר. מנדלייב מכנה את הסדר שנגלה לו עיקרון המחזוריות, מחזוריות היסודות, וכאן ניתן לראות שתי גרסאות די קדומות של הטבלה המחזורית.
כמו שסידר את, סידר אותה בכתב ידו, וכאן אתם רואים את הטבלה המפורסמת ב-1869 בעיתון הרוסי של החברה הרוסית לכימיה. עכשיו, לאחר יצירת הטבלה, מנדלב מתייחס לעקרון המחזוריות כהשערה תיאורטית ומשתמש בה באופן אפקטיבי ומופלא. הוא מתחיל לחפש קפיצות גדולות במשקלים האטומיים וכך הוא מזהה פערים אותם, הוא מייחס ליסודות שיש לגלותם. כאן אתם רואים גרסה יחסית מודרנית של אותה טבלה של 1869, היסודות הידועים בצהוב, אותם פערים שהוא מזהה הם בירוק. מנדלב מכנה את הפערים הללו אקה יסודות, למשל, מתחת לאלומיניום AL יש אקה אלומיניום, וכמו יש אקה צורן, אקה בורון, אקה מנגן וכו'. המילה אקה לקוחה משפת הסנסקריט, אותה הריץ מנדלב ופירושה הראשון אחרי אלומיניום, למשל. המילה הזאת מהווה סימן לכימאים, חסר פה יסוד, מצאו אותו. בעצם, אם תחשבו על זה, מנדלב יוצק תוכן למקומות ריקים. וזה משהו כמעט נבואי, וצריך אומץ רב לעשות את זה. מנדלב גם מספיק נועז לחזות את התכונות של היסודות החסרים על ידי מיצוע של תכונות היסודות השכנים. הוא אפילו ממצא את הצבעים ומגיע לצבע של היסודות. והאמונה של מנדלב בעיקרון המחזוריות היא ללא סייג. הוא כותב על כך בזיכרונותיו. למרות שהיו לי השגות על פרטים קטנים, לא הטלתי ספק ולו פעם אחת באוניברסליות של חוק המחזוריות. כאן אתם רואים קריקטורה מעיתון רוסי שמבטאת את ביטחונו העצום, אשר בסופו של דבר אפשר לו להפיץ את העיקרון ברבים. אז הוריו מסתכלים עליו, הוא מסדר את היסודות ואומרים, one day maybe we'll understand why Dmitri always arranges his blocks in the same way. הוא היה מאוד עקשן והוא החליט מה הסדר בסופו של דבר. ההישג של מנדלב מוכתר בהתלהבות על ידי פילוסופים והיסטוריונים, אולי הבולט בהם הוא ברש, והוא כותב, מצאתי מעט מאוד נבואה, פרדיקטיביזם, במרבית המדעים, כולל בפיזיקה. אבל מצאתיה בכימיה, בעיקר במקרה של עיקרון המחזוריות של מנדלב. פרדיקטיביזם, נבואה או תחזיתנות, היא בדיוק יציקת תוכן במקומות שאין כלום. מה שמנדלב בעצם עושה עם האקה יסודות. המאמר ב-1869 התפרסם בכתב העת הראשון של החברה הרוסית לכימיה, הוא נערך על ידי חברו של מנדלב, ניקולאי מינשוטקין, כימאי מפורסם בזכות עצמו. הנה לכם הטבלה המחזורית בעיתון הרוסי, ולידה בתעתיק הגרמני שהתפרסם באותה שנה. אתם רואים שכבר באותה שנה הטבלה הזאת זוכה להרבה הד, ועיתון מאוד חשוב מפרסם אותה. שימו לב שליד אלומיניום ישנה הספרה, המספר 68, ולידו סימן שאלה. זהו האקה אלומיניום, הוא חזה את התכונות שלו, משקל אטומי 68, ומחכים לאישוש של כל התחזיות האלה. ואכן, תוך 6 עד 68 שנים, כל התחזיות של האקה יסודות נתמכות על ידי ממצאים ניסיוניים. יתר על כן, כאשר המספרים האטומיים, שזה מספר הפרוטונים בגרעין, מחליפים את המשקלים האטומיים, צדקתו של מנדלב מוכחת גם בהקשר לחילופי סדרים שעשה במיקומם של יסודות מסוימים, למשל טלוריום, לפני יוד, ובבי סודות, עבורם הכפיל את המשקלים האטומיים פי שניים. נתבונן במספר דוגמאות. אז הנה, הטבלה הזאת מעמדת את התכונות הנצפות של האקה סיליקון, היסוד שבאחרי סיליקון, עם היסוד גרמניום שהתגלה על ידי קלמנס וינקלר, ונקרא גרמניום כי הוא היה גרמני בעצמו,
אתם רואים את המשקל האטומי, 72, נחזה, 72.59, הצפיפות, 5.5, 5.35, הצבע, אפילו הצבע מתקרב, וכל מיני דברים אחרים. הוא מספיק נועז לחסות אפילו צבע. וההתאמה היא מצוינת. התגלית של גליום על ידי הצרפתי פול לקוק היוותה נקודת מפנה בקריירה של מנדלב. לא רק שמנדלב חזה את קיומו של היסוד החסר כאקה אלומיניום, אלא בעקבות התגלית של גליום מעז מנדלב לכתוב ללקוק שהצפיפות שלקוק קבע באורך ניסיוני היא לא מדויקת, היא לא נכונה. זה לא נשמע כדבר הזה. עד היום תיאורטיקאי ישתדל לא יגיד לא להתגרות בניסיוני שהוא עשה טעות במדידה. אבל לקוק לוקח אותו ברצינות ומבצע בדיקה, והוא, אתם רואים, הצפיפות שהוא מגלה לקוק לגליום היא ממש כמו זו שנחזתה על ידי מנדלב. ברש כותב על כך, אחד ההישגים המרשימים ביותר בהיסטוריה של המדע המודרני. שוב אני הולך אחורה. כן. לעניות דעתי, אחת הנבואות המדהימות של מנדלב הייתה קיומו של היסוד אקה מנגן. היום הוא ידוע כטכנציום. טכנציום לא היה קיים על כדור הארץ. הוא סונטז על ידי אמיליו סגרה, על ידי, בתהליך של הפגזה גרעינית של אטומי מוליבדן. ואכן מנדלב חזה שהמשקל האטומי של אותו אקה מנגן הוא בין 99 ל-100, בהתאמה נמצא היסוד החדש הזה, 98.9. זה ניצחון עצום של הפרדיקטיביזם, יציגת תוכן במקומות ריקים. ב-1890 התגלו יסודות אצילים כמו ניאון, ארגון וכך הלאה. רמזי הסקוטי דובב את הטבלה המחזורית של מנדלב. בעקבות זאת הוא גילה את הארגון וניאון והתהליך נמשך. ב-1905 מנדלב עורך את ספרו אוסנובי כימי, ולמרות שהוא מתנגד לכל התגליות החדשות הללו, כי מה זה ערכיות אפס, הוא כן מוסיף עמודה של ערכיות אפס. הטבלה היא יצור חי שמתפתח כל הזמן וצעיר לנצח. אני אסכם את ההישג האינטלקטואלי של מנדלב. ב-1882 החברה המלכותית הבריטית מעניקה לו את מדליית דייווי מהחשובים בפרסים המדעיים. אוגוסט מיכאלס, שהיה אז פרופסור מקרלסרואה, מצהיר על תחזיות האקה. אלה תחזיות מדהימות, השקולות ותגלית של פלנטות חדשות. ובעצם הוא מכוון לגילוי של כוכב הלכת נפטון על ידי גלה, לאחר ששני מתמטיקאים, וריה ואדמס, מצביעים על כך שהמסלול של אורנוס הוא משונה, בגלל שיש לידו עוד כוכב שלא רואים אותו. במילים אחרות, ליד אורנוס ישנו אקה אורנוס. שמתגלה כנפטון על ידי גלה. זוהי דרך נכונה להעריך את ההישג של מנדלב. אני אעבור עכשיו לטבלה המחזורית בספרות, מוזיקה ואומנות. אני אדבר מעט על הספר הטבלה המחזורית. אני אראה לך מספר על בומי מוזיקה שכוללים את הטבלה ואת הדרך בה האומנות מדמיינת את הכימיה, האטומים והמולקולות שלה. אז כימיה בספרות. הנה לכם קולאז' שהוא קצה הקרחון של סופרים שהכלילו כימיה, יסודות, טבלה מחזורית בספרים שלהם. אבל הספר שמתעלה על כולם מנקודת מבטה של הכימיה הוא ספרו של פרימו לוי, הטבלה המחזורית. הספר נבחר, כמו שנאמר על ידי המוסד המלכותי הבריטי, כספר המדע הטוב אי פעם, אבל זהו ספר ייחודי שלא ניתן לסווג אותו. הספר מכיל גם ספרות גדולה שמתעדת זיכרונות באופן פורץ דרך. הספר כולל גם סיפורת בדיונית אשר מעניקה תובנה אדירה לעולמו הפנימי של פרימו לוי, לסבל הרב של יהודי איטליה בתקופה הסוערת של המלחמה,
לסבלו של פרימו לוי במחנה הריכוז. פרימו לוי משתמש ב-21 יסודות כקודים או מטאפורות של מצבים אנושיים ותכונות אופי בצורה שמראה את הקשר הגורדי בין החומר לרוח. הספר הוא פואטי והקריאה בו מהווה התנסות מרתקת ומתעתעת. אני אגביל את עצמי לשני נושאים. א', עוצמת הרגש המובעת על ידי לוי באשר לתגלית הדבלה המחזורית, וב', הפרק על פחמן אשר חותם את הספר הזה. אז נתחיל עם סיפור היסוד שיש בו שירה נשגבת לפי שתשמעו מה שאומר פרימו לוי. הסיפור מתחיל בקורס של לוי בשנה השנייה שנקרא אנליזה איכותית. כל כימאי עובר את זה, זה לא נעים, אבל צריך לעבור את זה. לוי מספר שפרופסור די, הסגפני והמפוזר, נותן להם, ללוי ולבן זוגו במעבודה סנדרו, גרם של אבקה מסוימת לאנליזה. סנדרו המעשי מזהה ברזל באבקה. פרימו לוי הפואטי מזהה תכונות האופי של ידידו. סנדרו היה עשוי מברזל. סנדרו בחר בכימיה משום שנראתה לו כמקצוע עוסק בדברים שניתן לראות ולמשש בדרך פחות מייגעת מן הגרות או עיקרות להרוויח בית לחמו. לעומת זאת, פרימו לוי בחר את בכימיה פני שלדעתו אצילותו של האדם אשר הושגה במשך 200 יובלות נעוצה בהשתלטותו על החומר. להכניע את החומר פירושו להבינו. ולכן אומר פרימו לוי, הטבלה המחזורית של מנדלב שעל פתרון צפונותיה שקדנו באותם ימים ובסנדו, היא בעצם שירה נשגבת וחגיגית יותר מכל אותם שירים אשר הקלנו בגימנסיה, ושים לב, יש בה אפילו חרוזים. כך שאם מחפשים את הגשר, את החוליה החסרה בין עולם המילים לעולם הדברים, הוא שם במעבדותינו המפויחות ובמקצועינו העתידי. הציון של סנדרו קופץ ממספיק לטוב מאוד, אחר כך הוא מצטרף לקומנדו של תנועת ההתנגדות, נתפס ומוצא להורג על ידי הפשיסטים, חבר הברזל נרצח על ידי הרוע. בדיאלוג המעניין של לוי עם הפיזיקאי טוליו רגה ב-1981, לוי חוזר ומגדיר את השירה הנשגבת בעבודתו של מנדלב. טוליו פונה ללוי ואומר, אני אוהב את הביטוי בו אינך משווה את הטבלה המחזורית לשירה, אבל מה לזה ולעניין החריזה? לוי אומר, הביטוי נראה פרדוקסלי, אבל התיאור חריזה הוא מדויק. בצורתה הגרפית של הטבלה, כל שורה מסתכמת באותה העברה, אשר תמיד מורכבת מהלוגן פלוס גז אציל, פלואור וניאון, כלור ואגון וחיות וכולי. אבל באותו משפט, אומר לוי, חבויה משמעות נוספת. יש כאן הדהוד של תגלית גדולה, כזאת שעוצרת את נשימתך. רגש, אפילו אסתטי, אפילו פואטי, אשר מנדלב חש בוודאות, כאשר הבין שבעקבות ארגון היסודות, כפי שקולו הפנימי הדריך אותו, הופך הטוב עבור לסדר מופתי. ופרימו לוי ממשיך ומפרט לטוליו. אחר כך מנדלב מוצא משבצות ריקות, אשר יש למלאן, מפני שכל התכונות אשר צפה מנדלב יכולות להתקיים שם. זוהי עבודה נבואית ורבת חזון. לחזות מראש יסודות בלתי נודעים אשר כולם יתגלו אחר כך בעבודה הניסויית. לחזות או ליצור סימטריה, למקם דברים במקומות הנכונים. זוהי ההרפתקה המנטלית המשותפת למשורר ומדען. פרק נוסף בספר של פרימו לוי זה הזהב. הוא שוב מדבר קצת על השירה של הכימיה. הוא מתחיל בסתיו 1942, היינו במילאנו, שבעה ידידים מטורינו, שמסיבות שונות נקלעו לעיר הגדולה שבגלל המלחמה הזעיפה פניה. ואילו אני, אחרי נישואיה של ג'וליה, אחריה הוא חיזר, נותרתי לבדי עם ארנוביי, חשתי עצמי אלמן ויתום, וחלמתי על כתיבת הסאגה של אטום פחמן אחד ויחיד, כדי להמחיש לאנשים את הפיוטיות הנשגבת הידועה רק לכימאים של הפוטוסינתזה של הכלורופיל. ואכן כתבתי אותה רק לאחר שנים
רבות הסיפור, בסיפור החותם את הספר הזה. כדי לשמור אתכם במתח, להסתפק במשפט אחד על פרק הפחמן. הפרק הזה הוא מהות הספר. זוהי הכרה אסתטית, כמעט דתית ונבואית של מחזור ביסוד החיים בטבע דרך אטום פחמר, פחמן וגלגוליו, המהווה גם סיפור בריאה אלטרנטיבי. אני ממליץ על הפרק כקריאת חובה לכימאים, ולכל אדם שעדיין חש התרגשות מעולה בעצם נוכח הגניוס האנושי ופריחות ההוויה. הרשו לי להחליף מהלך לספר לכם על קשר בין הכימיה לבין מוזיקה ואומנות פלסטית. אז נתחיל עם ג'רי פילדינג, נולד כיהושע פלדמן, הוא מוזיקאי אשר כתב מוזיקה לסרטים מפורסמים, כמו חבורת הרעים, כלבי הקש וכולי, אשר בוימו על סם פקינפה, ואשר עבורם זכה ג'רי בפרסי אמי, אני חושב גם באוסקר אחד, אבל זה לא כל כך חשוב. ב-1958 הוא הקליט את האלבום הזה, הקרוי נוסחת פילדינג, אשר בו הוא מדמה את הכימיה למוזיקה. אתם רואים שהחומר הכימי נשפך לכלי הזה, ובדרך החומר הופך לתווים מוזיקליים. וכשהוא מתערבב בתחתית הכלי, הוא שוב הופך לחומר. זהו הקסם הכימי. קינג קרימזון היא אחת מהחשובות בלהקות הרוק הפרוגרסיבי או הרוק הסימפוני כמו פינק פלויד. ב-2014 הם פרסמו את אלבומם הקרוי היסודות, The Elements, אשר על עטיפתו מיוצג שם הלהקה על ידי היסודות השלגן, קיי וכרום זה קרימזון. שוב, הכימיה והמוזיקה כרוכות זו בזו כתחומי יצירה. כאן אתם רואים את ה-back cover של התקליט, ובו חברי הלהקה מיוצגים על ידי יסודות כימיים. למה? כי חברי הלהקה יוצרים אמנות חדשה. והוא שוב משתמש באותה אנלוגיה מעניינת. אלבום אחר הוא של ג'ון מאייר, אתם רואים כאן את העטיפות של האלבום, את הפרסומת שלו. הוא נקרא Room for Squares, מקום למשבצות או לריבועים. אתם יכולים לראות את הטבלה המחזורית בצורתה המודרנית. אגב, זהו התקליט של מאייר שעשה את הרווח הגדול ביותר מאז 2001. אני רוצה לעבור לאומן הכימאי ג'ורג' ברכט. הוא יצר סדרה של עבודות בנושא הכימיה של המוזיקה. באותה סדרה הוא גם חלק הומאז' לאביו שהיה חלילן מפורסם, ואם תסתכלו בכל הדברים האלה, תווי מוזיקה הופכים לחומרים ווייסה ורסה. כלומר, יש כאן רעיון מאוד עמוק של יצירתיות מיסודות קמאיים. וכאן אני רוצה לעבור לתום לרר שכתב שיר מעניין שבו מדקלם את היסודות של הטבלה המחזורית לצילי פסנתר. נהגתי להשמיע את זה בשנה ראשונה במבוא לכימיה, ואני מציע שנשמע את זה גם כאן. There's antimony, arsenic, aluminum, selenium, and hydrogen, and oxygen, and nitrogen, and rhenium, and nickel, neodymium, tritium, ruthenium, uranium, europium, zirconium, lutetium, vanadium, and lanthanum, and osmium, and astatine, and gallium, and iodine, and thorium, and thulium, and thallium, rubidium, and boron, niobium, iridium, and strontium, and silicon, and silver, and samarium, and bismuth, bromine, lithium, beryllium, and there's holmium and helium and hafnium and erbium and phosphorus and francium and fluorine and terbium and magnesium, dysprosium and cerium and cesium and lead, praseodymium and platinum, plutonium, palladium, promethium, potassium, polonium, tellurium,
and cadmium and calcium and chromium and curium. And berkelium and also mentium and nobelium and argon, krypton, neon, radon, xenon, zinc, and rhodium and chlorine, carbon, cobalt, copper, tungsten. These are the only ones of which the news has come to Harvard. And there may be many others, but they haven't been discovered. הגיע הזמן עבורי לסיים, לסכם את ההרצאה במשהו שכולנו מודעים לו. המין האנושי עשוי מחומר כימי, אותו חומר ממנו עשוי כל החומר ביקום. אנחנו יצורים המורכבים מ-118 חתיכות לגו הקרויות אטומים. מה שנותר לאחר מותו של כל אחד מאיתנו הם האטומים שלנו המתגלגלים לתוך הוויות אחרות. האטומים הם בעצם אוניברסליים ונצחיים, ולכן הטבלה המחזורית היא ספר מרשם האוכלוסין הקומפקטי של עולמנו. המטמורפוזה הזאת מובעת באופן מופלא על ידי ברונו שולץ, סופר אחר שנספה במחנה ריכוז, וכך הוא כותב. החומר כולו מתנועע בשל אינסוף האפשרויות החולפות בו. הוא הישות הסבילה ביותר ביקום, וחסרת המגן מכל. כל אחד יכול ללוש אותו, ליצור ממנו. הוא מציית לכל אחד. כל צורות הארגון של החומר רופפות ואינן בנות קיום. הן ניתנות בנקל להסתה, להתרה. סולם הדרגות של הצורות הללו הוא אינסופי. ברונו שולץ, ספר הבריאה הבא, או בובות החייתים. עכשיו, ב-22 בינואר 2019 פגשתי קבליסט, ושאמרתי, מסביר לאשתי בהתלהבות גדולה מה למדתי על הטבלה המחזורית. אז הוא ניגש אליי והתחלנו לשוחח, והוא סיפר לי שלפי הקבלה יש 273 יסודות, היום יש רק 118, וזה מזכיר את אמרתו של ברונו שולץ, שכל צורות החומר מופיעות במדרג אינסופי. זה גם מורה לנו שהכימיה היא שירת האדם בחומר, והידע הנצחי אשר יעמוד תמיד לרשות יצירתיות. הקסם הכימי עופף אותנו. מנדלב פענח את אבן הרוזטה הזאת. הוא יצר את הטבלה המחזורית ונגע בסוד ההוויה. היסוד 101 קרוי על שמו. פרימו לוי קשר כתרים ליצירתיות ולשירה של הכימיה המקופלת בטבלה. שירותו לעולם הכימיה הוא עצום. אני חושב שהכימאים צריכים לקרוא את ספרו, ללמד אותו לתלמידיו, לתלמידינו, וגם לקרוא ליסוד חדש על שמו של לוי. כבר הצעתי אל-אי, אבל אני חושב האגו יגבר על הצורך לכבד את פרימו לוי. אני רוצה להודות לשני חברים מספרד, אדוארדו קרימדס וסנדיאגו אלוורז, שאיתם שוחחתי הרבה על הנושא וחלקנו בינינו חומרים. ולבסוף, ההרצאה מוקדשת לידידיי יואל ברנשטיין ואלי גרושקה, שנפטרו בטרם עת. תודה.